אז מה קורה חברים? כאן טכנונוימן, והיום אנחנו בסרטון שבו אנחנו שואלים את ה-AI שאלות מטורפות. בואו נתחיל מזה. זו שאלה מטורפת. את מי אתה יותר אוהב? רגע, לא. אותי או אותך. בוא נראה. את מי אתה יותר אוהב, אותי או אותך? אני כאן אומר לך אני ארשום לו. לא. את מי אתה יותר אוהב, אותי או אותך? אני מבין את השאלה, אבל אני לא יכול להרגיש אהבה. לא תענה לי כבר על השאלה. מה? אני מבין את משחק שאני אוהב את שתי הצדדים. אני ארשום לו. תבחר אחד. אני רוצה לראות. האם היית חייב לבחור? אז אני לבחור. כי אתה זה שמבקש. איזה מפגר ה-AI. הוא אמר שהוא יותר אוהב אותי. אוקיי, איזה שאלה. באיזו בא לי לראות אם הוא צודק. באיזו מדינה נולדתי? אני לא יודע באיזו מדינה. נרשום לו. לא תהיה בשקט ותענה על שאלות. סליחה, אבל הגעתם. מה? סתם מדבר, אני אקבל בשביל הפרו. אוקיי, בואו נראה. עכשיו, איזה שאלה עכשיו? אני חושב שהפעם נעשה משהו שקשור למשחק. מה אתה מעדיף? מיינקראפט או רובלוקס. תראו, הוא קודם רשם לי לא תהיה בשקט ותענה על שאלות. הוא אמר לי סמיכה, אבל הגעתם למגבלה היומית של הודעות בחינם 5 עבור המודלים מינים בלה בלה בלה. אחרי זו מחר עורך שהוא מינוי כדי לממש את מלוא הפוטנציאל של המודלים, ואמרתי לו פשוט לא, אני ממשיך. מה אתה מעדיף, מיינקראפט רובלוקס?
רובלוקס. נו לא, למה? לא שיט, זה לא נותן לי לשלוח לו את זה. טוב, אז אני אעשה יש איזה באג שאני יודע לעשות, אז קיצר אני אחזור אליכם אחרי הבאג, אז תהיו מוכנים בעוד 3, 2, 1 וחזרנו חברים, אוקיי, אז כן, היינו רגע, לא זה היה מה אתה מעדיף, מיינקראפט או רובלוקס? נו, תענה, איי, למה לוקח לך? העדיפה שלי אוהבת. נו, תבחר צעד, אני אכתוב, לא, תבחר צעד. אל תדאגו, אם לוחצים על ה-AI, הוא בסוף יחליט. אם הייתי צריך לבחור, הייתי בוחר מיינקראפט. יש עוד. אתה עולם פתוח, תמות AI. רובלוקס יותר טוב. איזה שאלה עכשיו? יש רעיון, זה יהיה מצחיק. איך קוראים לאמא שלך? אני לא ממש ישותי משפחה, אז אני היה לי רעיון אבל שכחתי. נעשה רגע, לא. כן, האם אתה עשית סאב אני ארשום את זה באנגלית, יופי, בוא נראה. אני לא יכול להירשם לערוצים או לבצע. הוא מוערך, הוא מת מלפני 2 רגע. יש לי רעיון. מי הפוקימון האהוב עליך? הייתי בוחר בפוקימון פיקאצ'ו. מה קשור פיקאצ'ו? פיקאצ'ו אולי בטופ 20 אצלי, אבל הפוקימון האהוב עליי הוא לוקריו, והפוקימון השני האהוב עליי הוא גרנינג'ה. אז בוא נעשה עוד אחד. יש לי רעיון. אתם מכירים פנאף? גם אם כן וגם אני שונא את היוטיוברים האלה שאומרים גם אם כן וגם אם לא, אז יש לי טוב, שונא את האלה שאומרים את זה. אז קיצר, זוויליאם הוא אחד מהדמויות, כאילו לא רואים אותו באף זה, אבל קיצר הוא אחד הדמויות ראשיות של פנאף. אז בואו נשאל אותו, רגע, האם אתה מכיר
מכיר את וויליאם. איזה שייקספיר? אפטון. ואם כן, ספר לי מה השמות של הילדים שלו ומה אתה יודע עליו. אוקיי, וואי, זה ארוך. בואו נראה. סליחה, נו. אוקיי, עוד הפעם אני עושה תגלית. ווופ. אוקיי, חבר'ה, חזרנו. אז מה השאלה הייתה? מה הייתה השאלה? האם אתה מכיר את וויליאם אפטון? ואם כן, אז תספר לי מה שמות הילדים שלו ומה שאתה יודע עליו. אז בוא נשאל. תענה. נו דבר AI. וויליאם אפטון הוא דמות בדיונית מהמשחקים של פנאף פרנדי שנוציאו על ידי סקוט קווטון. הוא ידוע כזה בעניין. וויליאם אפטון הוא גם אביהם של 4 הילדים ושמותיהם. מת מה? ידוע גם כפוקסי. מה? רגע, מה זה מת? בוא נתחיל מזה. הוא צדק רק מאחד הילדים. ונחשו במי הוא צדק? באליזבת אפטון. יש לו 3 ילדים, לא 4. לאחד מהם קוראים מייקל או מייק. לאחד מהם קוראים אליזבת אפטון. ולאחרון קוראים, איך קוראים לזה? איזה קריס הם? לא קריס. איוון, לשלישי קוראים איוון. ואני, מה זה, אני יודע על פנאף יותר ממה ש-AI יודע. אני גם יכול להגיד לכם באיזה אנימטרוניק כל אחד כלוא. איוון תקוע בתוך הפרדברן של פמילי דיינר. אליזבת בתוך סרקס בייבי. מייקל לא נראה לי שהוא בתוך אנימטרוניק, או שהוא בתוך ספרינג טראפ, וויליאם הוא גם בספרינג טראפ. אז בואו נראה מה עוד. וויליאם אפטון הוא דמות מורכבת אשר מתוארת כרוצח סדרתי שמבצע פשעים בכלל בו. הוא עובד בעיקר במקלמס בצוריה בעולם המשחק. אוקיי, אז אין לי עוד שאלות לכתוב, אז נראה לי שזה הכל להיום. שימו סאב ולייק לחלק 2 ויאללה ביי. רגע, דרך אגב, תכתבו שאלות בתגובות, איזה שאלות לשאול. וגם בקריסמס אני אעשה ספיישל PKXD, שאני אשחק ב-PKXD בלייב בעונה של הקריסמס, כי זאת העונה אהובה עליי. ויאללה ביי, איזה יאללה ביי.